לגם בורגר אחר כך יציאה. עכשיו, דבר איתי שציים, אני רוצה את, איך להזין אותו, אתה יודע, ישירות ללקוח. את הקודים ואת המחלקות. אז הגדרתי כבר מחלקה וקוד, רק להזכיר לי. פה את מוסיפה תמונות, יאללה, בא. אם אני... את עכשיו מחשב מוסיפה, איזה תמונה שאת רוצה? את מוסיפה? את רואה את שני אלה? אם עכשיו תעשי לא, זה יריץ, זה מריץ אותו. שני הדברים האלו מריץ. זה קטע? מה זה? עכשיו אני יודע, היה את אותו סיפור עם הגדרה. מה זה? זה של לקוח רואה? כן. בגלל שזה מכשיר חדש, את יכולה להכניס אחד מהקבצים מפה, ואוטומטית שני הדברים האלה ירוצו. את יכולה לשים פה תמונות, סרטונים, מה שאת רוצה, יהיה לך כאן. אם אני אחבר פלאפון... גם, את מכניסה סרטון, ירוץ לך פה הסרטון. בוא נעשה. סתם. יש לך איזה סרטון? לא, סרטון שלך, תמונות שלכם, משהו שקשור אליכם. זיהה את המכשיר שלך? אצלך וזיהה? רגע, אני אסגור אותו. תסגרי, תיכנס לקופה או כל דבר אחר, מכאן אנחנו נכנסים לתוכנה עצמה. כאן אנחנו נכנסים למערכת הזאת שיודעת לעשות, להציג ברושורים או סרטונים. ואם אני רוצה, כמו שאמרת, לעבוד על וי-פיי אחר, או על קבל אחר, או לא משנה מה, נכנסת פה על קליטה. רואה את הקליטה? איפה? ואז הוא פותח לי את כל האופציות. רינה 24, גפן, רפאל, שרה, בזק NGN וכו' וכו'. עכשיו את כרגע מחוברת לרינה 2.4 קונקטד, וזה יחסית מצוין. לא, הוא לא רואה את הפלאפון. הוא לא מזהה את הטלפון? לא, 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 לא. עכשיו הוא רואה אותו? תכף נראה. יכול להיות שהנה הוא מזהה שיש איזה משהו שהוא מחפש. לזה התכוון שלפעמים יש לך אינטרנט או אין לך אינטרנט? כן. אז תדעי לראוטר שיבוא ישירות לפה, זה עדיף, עדיף, עדיף. למרות שתכף אני מאמין שהוא יעלה. אשר, גם הוא לא קולט את זה? עכשיו הוא כותב לי שלא. לא יודע למה. וזה הוא נעלם לכמה דקות. למה זה ככה? פתאום. אז זה שמשגע. אז הוא צריך לראות את זה. ולמה הוא... אם הדלת נעולה זה קשור, משפיע לו. לא, שם דלת מעץ, לא... ולמה הוא גם לא קולט מכשיר עצמו? איזה מכשיר? קטן? לא, אתה אומר הוא עובד גם מהסים וגם... לא, לא, סים הוא ניתקתי. למה ניתקת? יכול לחבר אותו, ניתקתי, סתם. כי אתה אמרת ש... שהוא לא עובד לא רע, הוא ראית אותו שהוא עובד מצוין. ראית אותו שהוא... איפה? פה. שם לרינה 2.4 ואותי איפה האינטרנט הזה? כן, נגיד ברגע שמנתקת אותו אז הוא מיד יזהה את השני. הוא עכשיו יעבוד או זה או זה, הוא יחפש תמיד את עצמו. אבל אתה תבדוק דוגמא, תנתק את הווייפי ואני רוצה שזה עובד, הגיבוי את זה, את האינטרנט הזה? דוגמא, רגע רגע, תנתק לשנייה את זה, שאני יודעת שזה עובד. הבנתי מה שאת אומרת. שאם פתאום ניתק את ה... שהוא יודע לחפש זה או זה. איפה מקבים? כאן כיבוי והדלקה. שם מדליקים. פה מעבירים את הכרטיס אשראי, את זוכרת, כן? מה זה זה? מה משתמשים לזה? למה? בגלל ה-EMV. EMV, חברות האשראי דורשות שזה יעבור מפה. עכשיו, אני מדליקה, נפתח עכשיו מסך.
הדלקת, ועדיין זה שחור, זה לוקח זמן? כן. כמה זמן? אני עכשיו נעלה. פה הוא מראה לי אם זה ירוק או לא. כאן אני יודע אם הוא עובד או לא. את רואה? הנה נדלק. נחסת על הרדיפון. אתה עכשיו לא עושה, שהוא יחפש את זה, כן? כן. הוא עדיין מחפש את רינה כל הזמן, כי רינה... אבל מה עם הזה? אמא, איפה אבא? צריך לבוא. זה לא הראשון, עם המסך. טוב, אתה עדיין טוב. אני אקבל את זה, אני אקבל את זה, שאתה מבין. אז למה האינטרנט פה חלש? עכשיו שתיים. הנה מה שאמרת. הוא עולה אבל לאט. שכו אמרת, הוא שיגע את זה. אני מעבירה עסקה והוא חושב. וגם אני רוצה לבטל עסקה, הוא פשוט תקוע. אתה לוחץ פה, לוחץ שם, כאילו לבטל. תקשיבי, אני אמרתי לו את זה גם כשהייתי פה. אני רוצה אינטרנט. זה טוב כגיבוי, יעלה לאט, לא משנה מה, הוא איתי. הוא לא כמו השני עכשיו. יכול להיות שלנו יהיה ראוטר טיפה יותר חזק מזה, ואז ננסה לתת לך אותו. אבל הבעיה היא שכאן אין קליטה. אין קליטה חזקה. איך, משם יש יותר קליטה מהחלון? כן, חלון פתוח. עכשיו פתוח. בדרך כלל הקליטה שם יותר טובה מפה, מאיפה יותר קליטה? בחדר של שמעון. בחדר שלה? כן, לבדוק. אני רוצה לדעת אם המכשיר דולק, אז אני שם פה את האור, שם פה את היד ורואה אם האור דולק. אם לא, מדליק ומחבא. פה גם. לחיצה ארוכה. מדליק, ופה אני בעצם מושך. מקדם נייר. משתמש לך בעליונים, כי לך יותר קל לעבוד עם התחתונים. את המכשיר אנחנו צריכים לקחת. מוציא שם דוח, לא? אני צריך להוציא דוחות. מה עוד צריך להוציא? פה אתה בודק אם זה עובד. עכשיו אני בודק הכל. אני עושה עוד פעם, עושה עסקה. רגע, אתה עכשיו סיגרת את האינטרנט? כן. את האינטרנט שלך?